מה שרציתי רק לומר, זה בוודאי, אני באה מהתחום שאני לא באה, אני באה מהתחום שאני ישראלי, אבל בשנים האחרונות הייתי באום, וגם במועצת זכויות האדם, גם בוועדת סידו, ובוודאי שיש חופש דת, אבל יש רק, לא רק חופש דת, רק לזכור, אבל חופש דת, מחשבה, מצפון ודת. כלומר, והדעת לא עומדת לבד עם הצורך לכבד אותו. צריך לכבד גם את חופש הדעה וחופש המצפון. אז זה דבר ראשון. דבר שני, כל המומחים הידועים לי, גם במועצת זכויות האדם וגם במה שנקרא ה-Treaty Bodies, הוועדות של האמנות של זכויות האדם, כולם באמת לקחו את הנושא הזה, ומי שבדק יצא עם האמרה הזאת, הזכות לחופש דת, לא יכול לשמש להצדיק אפליה. אז אנחנו יכולים לזכור את זה, אז בתחומים הציבוריים ושל המשפט, זה לפחות האמרה במשפט הבינלאומי. אתם תחליטו עד כמה מדינת ישראל היא חלק מהמחשבה הבינלאומית ושל המשפט הבינלאומי ושל המומחי בבינלאומי ובתחום המשפט הבינלאומי של זכויות האדם. אני עוברת עכשיו לדוקטור תמר אוטובנקודקלטבסקי פרדבס. אני לא יודעת מה אני אמרתי, זה היה לכאן אין צעיר נכון. סליחה. מרצה בחקירה בפקולטה למשפטים בקריית אקדמית אונו. תחומי המחקר של תמר הם המשפט הבינלאומי מובדים ומשפט הדוקתי, שמאוד מתקשר להערה האחרונה שלי, ולמעבירה